בגיל הרך על ספקטרום, אז בעצם הקצב שלו, איך שהוא חווה את העולם ואת הגבולות שלו כלפי העולם וכלפי האחר, הם קצת מבולבלות, לא כל כך ברורים הגבולות האלו. ולכן מאוד חשוב שאתם מגיעים לגן עם הילד שלכם, שתעשו פרידה, שהיא תהיה נכונה וברורה לילד, שהוא יבין שאתם עכשיו נפרדתם ממנו באיזשהו טקס מסוים שהוא חשוב לכם, אם זה חיבוק, אם זה נשיקה, אם זה איזושהי פעילות, להשאיר לילד איזשהו חפץ שיהיה איתו לאורך היום, או לפחות בחלק הראשון של היום בגן, וייתן לו איזשהו רוגע, עד שהוא יבין שאתם הלכתם ושהוא נשאר בגן עם הצוות, ועכשיו אמא ואבא לא שם. אז הרבה פעמים אני פוגשת הורים שהם בורחים באופן טבעי, לא באופן מודע, אבל הם בורחים מהסיטואציה הזאת של הפרידה, כי הם יודעים שעוד מעט הילד יבכה. הם לא רוצים שהילד שלהם יסבול, ואפשר להבין את זה, אף הורה לא רוצה שילד שלו יבכה. אבל מצד שני אני מסבירה להם, כשאני פוגשת אותם בכניסה, בתחילת היום, שזה מאוד חשוב לתת הסבר, גם על פרידה וגם על כל דבר בעצם, על כל שינוי שאמור להתרחש אצל הילדים, על הרצף זה מאוד מאוד חשוב. בגלל שבעצם הקצב העיבוד שלהם והקליטה הוא לפעמים הוא קצב קצת יותר איטי, שלוקח קצת יותר זמן. אז אם אנחנו לא מסבירים, יכול להיות מקרה שהילד נראה שהכל בסדר ושהוא נשאר ממש בטוב בגן ושלא בכה בכלל כשההורן הלך, ואז אחרי איזשהו זמן נופל לו הסימון, כמו שאנחנו אומרים, סלנג, ואז הוא מתחיל להתפרק, ואנחנו לא מבינים, כי לא ראינו ברגע הזה, נגיד הצוות שנמצא איתו, שום שינוי משמעותי, אבל בעצם הבכי הוא יכול להיות מחובר לפרידה ההיא, שבגלל שלא היה תיווך נכון, אז בעצם עכשיו הילד מבין באמת שאמא או אבא לא שם איתו פיזית, וזה יותר מדי בשבילו. אז תמיד תעשו פרידה מהילד, תגידו לו ביי ביי, עכשיו אני הולכת לעבודה או לבית, ואני אחזור עוד כמה שעות לאסוף אותך. זה מאוד חשוב לילד, גם לדעת להיפרד, ולדעת שהוא נשאר עם דמויות שהן מכיר אותם לאט לאט, שהן בגן, שהן אוהבות אותו ורוצות להיות איתו, וללוות אותו לאורך היום, ולהציע לו משחקים בפעילויות שונות, שיהיו מותאמות אליו ולקצב שלו. אבל כדי לאפשר את הקשר הזה עם העולם, אז קודם כל, ההורה צריך לדעת שזה לא פשוט לפעמים להיפרד נכון מהילד שלו, ולהגיד לו שהוא יחזור. אז הילד יכול לחבר גם את הפרידה וגם את החזרה. כשהוא רואה שאבא או אמא אמרו, אני אחזור, והם חזרו, וזה משהו שחוזר על עצמו ביום יום, אז זה מאוד מאוד יכול להפחית את המצוקה ואת החרדה ואת הלחץ. ואז הילד יהיה פנוי בעצם להבא, זאת אומרת להתחיל את היום שלו בגן. ולאט לאט ללמוד, כי בעצם הילד שנכנס בפעם ראשונה, נגיד במסגרת כלשהי, אז זאת למידה מחדש, זה שינוי מאוד משמעותי, וצריך להתייחס אליו ברצינות. וצריך לתת לילד בעצם את הזמן שלו להכיל בקצב שלו, באופן שלו, ביכולת שלו, בתפקוד שלו. נכון, אנחנו שומעים הרבה כשאנחנו מדברים על עולם האוטיזם, שיש תפקודים שונים, ויש גבוה, ויש נמוך, ויש בינוני, אבל בתוך זה כל ילד מביא את הייחודיות שלו. יש ילדים שמתמודדים ומסתגלים באופן קצת יותר מהיר. השינוי הזה שעכשיו נכנסתי למסגרת שאני לא מכיר בהתחלה את כולם או את אף אחד, ואת הסביבה של הגן, ואת הסביבות השונות שיש בתוך הגן, תכף נדבר על זה, מה זה אומר ואיך זה נראה בבית. אבל יש ילדים שזה יכול ממש לפרק אותם, הדבר הזה של הפרידה. אז חשוב מאוד שגם אם קשה לכם, תגידו לילד ביי ביי.
כל בוקר. אל תברחו מזה, וזה ייתן לילד לאט לאט את ההבנה שאתם הלכתם, ואת ההבנה שאתם חזרתם, שאתם נפגשים עוד פעם אחר הצהריים. אז זה אחד מהדברים שמאוד מאוד חשוב לדבר על קושי בנפרדות, ואיך אפשר לתווך את זה לילד. עכשיו, הקושי בנפרדות הוא יכול להיראות לא רק איתכם, לא רק בקשר עם הדמויות החשובות והמשמעותיות עבור הילד. זה יכול להיות להיפרד מחפצים, או לעזוב מקומות, להיפרד ממקומות, מהבית, שהוא מקום הבטוח ביותר. זה יכול להיות שתעלה שם התנגדות וקושי, אבל מאוד מאוד חשוב להבין שההתנגדות הזאת היא בעצם לא משהו נגדכם. זה משהו שעכשיו הילד צריך להילחם איתו באופן פנימי, בתוך הלב שלו. הוא צריך להבין שמשהו נגמר. ובגלל שיש לו קושי בבניית העצמי, ובהבנה של הגבולות שלו והגבולות של האחר, אז בגלל זה כל כך קשה לו פתאום לזהות את הסיטואציה הזאת שעכשיו מסתיים משחק שהוא מאוד אהב. אז הוא יכול לבכות המון ולכעוס, או להשתטח על הרצפה. אנחנו רואים את זה הרבה כהתנהגויות שבולטות, או להיכנס לאיזושהי פעילות מאוד מאוד אקראית שחוזרת על עצמה. יכול להיות ילד שיכול פתאום להתחיל לרוץ מאוד מאוד מהר, כאילו שהעוררות שלו ממש ממש עלתה פתאום, בגלל שהסתיים משחק. יכול להיות ילדים שהם מנסים לבסט את עוצמת הרגשות מול השינויים דרך סיבובים. אז אני ממליצה להורים ולצוותים ולמטפלים ובכלל לאנשים שפוגשים ילדים על הרצף, אולי במשפחה, אולי ילדים של החברים שלכם, לא להיבהל. לא להיבהל מההתנהגויות שהילד מביא מול שינויים, וגם לא לקטוע אותם, לפחות לא מיד. כי בעצם זה הביטוי של הרגשות ושל התחושות של הילד. זה המסר שלו. זה במקום המילים שלו. בגלל שהרבה פעמים ילדים על הרצף, יש איזושהי לקות, איזשהו קושי בתקשורת, ובעיקר בתקשורת המילולית, אם זה ילדים שעדיין לא רכשו מילים, או שממש בתחילת הדרך, או שכן רכשו מילים, אבל עדיין לא יודעים להשתמש בהם באופן תקשורתי ומכוונן לאחר. אז הכלי שיש להם לביטוי של רגשות, ושמתי שמרגישים הצפה, שמשהו הוא יותר מדי מעבורם, זה יכול להיות גם גירויים חיצוניים, גירויים פנימיים שמציפים אותם. אז אנחנו נראה את ההתנהגויות האלה של הסיבובים ושל ההשתתחות ושל החוסר שיתוף פעולה. בעצם זה הביטוי שלהם. אז מה שאנחנו כן יכולים לעשות שם כהורים וכצוות או מי שנמצא או כמבוגר תומך בעצם, זה להתייחס רגע לזה. זה לתמלל, זה להביא מילים במקומם, כי הם עדיין לא יכולים, למה שאנחנו רואים. אז אנחנו יכולים להגיד לילד שאנחנו רואים שקשה לו, שאולי עכשיו שהסתיים פעילות מאוד אהובה, או עכשיו שצריך לעזוב איזשהו מקום שהוא מאוד מאוד היה בנוח, באזור נוחות שם. זה יכול לקרות גם בחדר הטיפולים, שלא תחשבו שאני כמטפלת רגשית לא פוגשת את זה בחדר, אני כן פוגשת את זה גם. פתאום יכול להיות שילד, יכול להיות שהיה קושי בהתחלה להתחבר לכניסה של החדר, להבין מה זה החלל החדש הזה, ולהכיר אותו לאט לאט, ולהכיר אותי בתוך החדר, שזאת דמות שהיא תהפוך להיות עקבית בתוך החדר איתו, ונשחק ביחד לאט לאט, תוך כדי שאנחנו בונים את הקשר כמובן. אבל יש ילדים שקשה להם לסיים, הם מאוד נהנו, וגם הם מצאו שם דמות תומכת, ושמאוד מאוד מתאימה את עצמה בשבילם, עבורם, ולצרכים שלהם, ובאופן של המשחק
שמכבד את התבניות אולי שלהם במשחקים, את האופן המצומצם של משחקים, אבל גם לאט לאט ובהדרגתיות הכניסה אופנים חדשים, וזה משך אותם. אז כשאני מדווחת להם שהגיע הזמן לסיים, אז לפעמים קשה, בעיקר בהתחלה. אבל אני נעזרת בהמון טקסים וסימנים לילד שהם מאוד ברורים ושגם אתם יכולים להשתמש בהם. למשל, אני יכולה להשתמש גם בכניסה לחדר. אני אומרת כניסה לחדר, אבל זה יכול להיות כניסה לגן, זה יכול להיות כניסה לבית, זה יכול להיות יציאה מהבית, זה יכול להיות יציאה לאזור אחר. בכל המעברים האלה, בעצם שהילד פוגש לאורך היום, שהם הרבה, חייבת להגיד, ולא פשוט ההתמודדות איתם לילד קטן ולילד שהוא מאוד מאוד עסוק בביסות העצמי שלו לאורך היום. אז כדי להתמודד עם המעברים, אתם יכולים לשיר לילד שלכם איזשהו שיר מוכר שהוא אוהב, או שאתם בונים אותו, שאתם מלחינים אותו עבורו, ולא צריך להיות מוזיקאי בשביל זה, לא בהכרח. אתם יכולים בהחלט לקחת קצב, תבנית על קצב מאוד פשוט שהילד, אתם רואים שהוא שם לב ואוהב, מתייחס לקצב הזה, עם מחיאות כפיים, על הרגליים שלכם, לא צריך אפילו כלי נגינה, זה יכול להיות לשיר לו עם מנגינה שהיא מאוד מאוד מוכרת שלו, נגיד, אני משתמשת המון בשיר בואו נשטוף ידיים, לי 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 לי, בסבון ומים, לי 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 לי. ואני מחליפה, כאילו אני משתמשת באותה המנגינה, כי היא מאוד מוכרת לילד, אז לא צריך עכשיו להכיר משהו מחדש, אבל אני משתמשת במילים של המעבר שאני רוצה לעבוד עליו. למשל, אני רוצה לעבוד על מעבר לשטיפת, לצחצוח שיניים, בואו נצחצח שיניים, ואני עושה לו את הצלילים, ואז זה גם מושך אותו בדרך כלל. תעזרו המון, בעיקר ככל שהילד הוא יותר קטן, אבל גם בגילאים לא כל כך קטנים, זה יכול מאוד מאוד לעזור. תשתמשו באינטונציות שונות, בקצב, במנגינתיות של הקול שלכם, בכל מה שזה אפקט. הנושא הזה של האפקט והבאת אפקטיביות שלכם מול הילד היא בעצם כלי נהדר שאני רוצה שתיקחו היום מהמפגש הזה, שבעצם גם אם ילדים לא מדברים, לא משתמשים במילים באופן תקשורתי, וגם אם נראה הרבה פעמים אתם מתלבטים, אולי הילד לא מבין אותי, כי לא הוא תמיד נהנה להוראות הפשוטות שאני נותנת לו, בוא, לך, תן לי, קח. אפילו לפעמים לא מסובב את הראש שאני קוראת לו בשם שלו, זה משהו שמאוד מאוד מאפיין ילדים לספקטרום, בעיקר בהתחלה, בתהליך הראשון עד שהם מקבלים את ההבחנה, וזה יכול לקחת זמן עד שהם נהנים להקריא בשם שלו. אז זה לא אומר, אני תמיד מסבירה את זה גם בהדרכות הורים למשפחה, זה לא אומר שהוא לא יבין אינטונציות. אינטונציות זאת השפה. זאת שפה שהיא לא מילולית, אבל שהיא מוסיפה המון תוכן למילים. אז אני מאוד מאוד ממליצה לכם, תשתמשו בשירים, תשתמשו בקצב, תשתמשו במנגינה, תהיו משחקים בעצמכם. אחד האתגרים שההורים הרבה פעמים פוגשים, זה שככל שאנחנו נהיים מבוגרים וכבר לא ילדים, אז אנחנו שוכחים את המשמעות של המשחק. ובעצם להיות משחקי זה לא להיות טיפשי, כמו שהרבה פעמים יש שיפוט לגבי זה. מול ילד, להפוך להיות משחקי, זה יכול לפתוח את הדלת של הלב של הילד שלכם. זה בעצם יכול להיות הגשר לקשר, כן? הדבק בעצם, מה שמושך
את הילד למשל אליי כמטפלת רגשית, הרבה פעמים שלפעמים קורה שהצוות נדהם, אומר ממני, הוא אומר, את עושה קסמים עם ילדים שהם מאוד מתוסכלים, ונראה שהם רק יבכו רוב הבוקר עד שנמצא מה מרגיע אותם, ופתאום אני משתמשת בקול שלי ככלי להגיע אליו, להגיע לנשמה שלו, וזה ממש עובד, לא ב100% ולא מיידי, אוטומטי, אבל באיזשהו שלב הילד קולט דרך הערוץ השמיעתי, שכאילו באופן שונה זה עובד אצל כל ילד. יש ילדים שהערוץ השמיעתי הוא יכול להיות מאוד מציף, ואז הוא לא יכול להבדיל כל כך מה זה צליל ומה זה רעש ומה שמפריע לו ומה מושך אותו, ולאט לאט עושים עבודה על זה. אבל יש הרבה ילדים שגם אם יש רעשים שמציפים אותם, את הקול האנושי, כשהוא מכוונן אליו עם כוונה מאוד ברורה, שזה להגיע אליו ולעזור לו אולי בזמן שהוא מתוסכל, בזמן שהוא בוכה, בזמן שהוא קשה לו, דרך השימוש בקול שלי ובקצב. למשל אני יכולה להאט את קצב הדיבור שלי, ואז לעזור לילד עם עיבוד שהוא קצת יותר איטי בערוץ השמיעתי, לקלוט את המילים. הנה, אם אני מדברת מהר ואני מדברת ככה ולא מבינים כמעט את המילים, אז זה כמו כזה שק שהכל מעורבב שם, ויש פחות סיכוי שהילד יתייחס אליי. אז אני ממליצה לכם בחום שתתחילו לתרגל ולחזור למקורות של התקשורת שלכם. תזכרו אולי כשאתם ילדתם את הילד שלכם, או אפילו כשהייתם בהיריון. אני מתייחסת לא רק לאמא, גם לאבא, כי אבא מלווה את כל התהליך הזה דרך הקול שלו, וזה מגיע לילד. בעצם השמיעה מתחילה להתפתח בחודש הרביעי שהילד נמצא בבטן. אז אולי הוא לא קולט את מגוון הצלילים, אבל כן כבר יש איזשהו קלט של ויברציות ושל הקול שהוא קולט את הקול של אמא דרך הגוף, זאת אומרת בזה שהוא נמצא בתוך הגוף של אמא, והוא מקבל גם קצבים, הוא חשוף לקצבים של הגוף, של עברי הגוף שפועלים בקצב שונה, הפעימות של הלב, יש לזה המון משמעות, וזה משהו שהילד מכיר ממש בתחילת החיים. אז תשתמשו באפקט שלכם, והתעוזה, אני ממליצה לכם כהורים וכמטפלים וכחברים של הורים לילדים על הרצף, שצריך להעז להיות משחקי, לא צריך להתבייש. זה חשוב מאוד שאתם תרדו רגע לגובה העיניים של הילד, כדי שהילד יפגוש אתכם. זה מאוד חשוב, אני תמיד מסבירה את זה להורה, להבין שאתם הדמויות הכי משמעותיות בחיים של הילד שלכם, ועוד יותר בבנייה של העצמי ושל העולם הרגשי שלו. ילדים לומדים מהחוויות שלנו, כמובן, אבל הם גם לומדים המון ממה שהם קולטים, מאיך שאתם, ההורים, חווים את העולם. ואיך שאתם מתמודדים עם תסכול ועם כעס ועם קשיים ועם אתגרים. זה מאוד מלמד את הילד. הילדים, אנחנו מראה לילד שמשקפת לו את הרגשות שלו. והילד מתבונן עליו דרכנו. זאת אומרת שזה מאוד חשוב מה אנחנו משקפים לילד. גם עבורו ועבור מה שהוא מרגיש, נגיד ברגע שהוא כעס, כי נגמר איזשהו משחק שהוא מאוד אהב, או אמבטיה, יש ילדים שקשה להם לצאת מהאמבטיה, הם מאוד אוהבים מים,
זה סוף עולם, זה מרגיש להם באמת ככה, הם לא עושים את זה בכוונה, בשבילם זה באמת חוויה שהייתה מאוד עוטפת ומאוד נעימה, פתאום נגמרת, אז בגלל זה אני תמיד אומרת, ועוד פעם חוזרת רק גם לבית וגם לגן, תעשו הכנה מראש ככל שמתאפשר, לקראת מעבר ולקראת שינוי. אם אני יודעת שהילד שלי מאוד אוהב לשחק במשחק מסוים, או להיות בגן שעשועים, או להיות במים, אז כמה דקות לפני אני מתחילה לתמלל לו שעוד מעט אנחנו נצא מהמים, או אנחנו נסיים משחק, או אנחנו נעזוב את גן השעשועים להיום ונחזור הביתה. ואולי מחר, אם באמת יש מקרה שזה יקרה, אנחנו כאילו לא רוצים עכשיו להבטיח משהו שכבר לא יקרה, המון זמן. אז ככל שזה מתאפשר, דברים שהם פחות או יותר בשליטה שלנו, בשגרה שלנו, ואנחנו יודעים שיש סיכוי שהם יחזרו, אז אנחנו מתמללים את זה לילד, מסבירים. ואנחנו מסבירים מראש, ואנחנו עושים את זה המון במעון בעצם, איפה שאני עובדת, בכללי עושים את זה במסגרות, אנחנו מתווכים המון את המעבר לילד. זאת אומרת, כי ילד בגן, תחשבו שהוא נכנס, והוא צריך עכשיו להסתגל להמון דברים, לסדר יום שהוא יכול להיות באופן חלקי כמו שהוא בבית, נגיד זמני האכילה, זמני השינה, כי יש ילדים שהם ישנים שנת צהריים אצלנו בגן, אז יכול להיות שהפעילויות הן דומות, או המשחקים שהם פוגשים בשני הסביבות הן דומות, אבל אולי האופן שהן מונגשות אליו, או מי נמצא איתם ברגע הזה, או האופן שאנחנו משחקים איתם, או שהם משחקים לבד, או משחקים עם אח, או עם אחות, או עם עוד ילדים בגן, אז שם הם פוגשים את השוני. ואז בגלל זה מאוד מאוד חשוב, כדי שילד למשל יפנים סדר יום, משהו שהוא קבוע ושחוזר על עצמו, להגיד אני עכשיו וחושבת על התארגנות בוקר, שזה משהו שמאוד מאוד מקשה על המון משפחות להתארגן, אז ככל שאנחנו נכין את הילד מראש, וגם נשתמש בטקסים, נשתמש בדברים שחוזרים על עצמם יום ביום בסיטואציה הזאת, נגיד בהתארגנות בוקר, אז זה יעזור לילד לעשות איזושהי אנטיציפציה של חוויה, ואז להתכונן רגשית למעבר הזה. ואז לשתף קצת יותר פעולה. כי אם אנחנו עכשיו מביאים לילד סיטואציה שהיא לגמרי חדשה, וילד שיש לו קושי מול שינויים, ובהבנה של מה מצופה ממני, מה העולם עכשיו מבקש ממני. כי תחשבו שילדים על הרצף הרבה פעמים הם עסוקים לא רק במשחק, זאת אומרת, אם אנחנו רואים אולי לפעמים שהם משחקים, לא משחקים אפילו, אולי משתמשים באיזשהו חפץ, באיזשהו פעילות של סגירה ופתיחה, או של גלגול גלגלים, או משהו שהוא חזרתי כזה, אז בעצם יכול להיות שהשימוש שהם עושים כרגע של המשחק עצמו, הוא לא לצורך משחק, כמו שאנחנו מכירים, אלא שיכול להיות שהוא בעצם עסוק בביסות, או שהוא עסוק בגרייה. הוא מחפש בעולם גירויים בערוצים שונים, זה עובד שונה אצל כל ילד, ואני לא אכנס עכשיו לפרופיל החושי של כל ילד, זה גם בתחום שלי, זה יותר תחום של ריפוי ועיסוק, אתם יכולים להתייעץ עם מרפא ועיסוק לגבי הפרופיל החושי של הילד שלכם, זה מאוד יעזור לכם, אבל מה שבאתי להגיד זה שהרבה פעמים ילדים מחפשים גירויים מסוימים שחוזרים על עצמם ושנותנים להם תחושה של רוגע, ואז הם יכולים לשמור על איזשהו ביסות, רגולציה. עכשיו, מה קורה? ההורה, המטפל, המחנך, מי שנמצא איתו הרבה שעות, הוא בעצם המשמעות והתפקיד שלו הוא של
רגולציה. כן? זאת אומרת, לעזור לילד ברגעים שהרגולציה הזאת, הוויסות, היא לא יכולה לעבוד לבד. אז הילד צריך תמיכות. ואז אנחנו באים לקראתו, קוראים ולומדים לקרוא, כי זה לא משהו שזה מובן מאליו וזה משתנה בילד. את הסימנים של הילד, אתם תראו שיש סימנים אפקטיביים, יש משהו שקורה לפעמים לפני שהילד מתפרק. כמו מדחום כזה, שעד שמגיע לאדום, אז יש איזשהו צהוב אולי, יש איזושהי התנהגות שחוזרת על עצמה, תחשבו על דברים שחוזרים על עצמם אצל ילדים שלכם, שכבר נותן לכם את המפתח להבין שעוד מעט המדחום יעלה לאדום, והילד יכול להתפרק מול שינוי או משהו שהוא לא ציפה אליו, שלא ידע שזה יבוא. כי אולי זה משהו שהוא כבר חווה והכיר, ובשבילכם זה מובן מאליו, אבל עבורו, בגלל שהוא היה עסוק בגריעה, הוא היה עסוק בביסות, הוא היה עסוק באיזושהי פעילות חזרתית שנותנת לו רוגע, אז הוא עכשיו לא מקשר ולא מחבר, גם אם הוא עשה את זה אתמול מצוין, אז לא תיווכנו לו את המעבר לפעילות שבאה אחרי, ואז בגלל זה הוא מתפרק.